יש רק דבר אחד שהקדוש ברוך הוא מבקש מאיתנו. אמרתי לכם את זה, אני מבקש את זה עוד פעם. פיתחו לי פתח כחודו של מחד, ואפתח לכם כחודו, פתח כחודו, כפתחו של אולם. הקדוש ברוך הוא לא רוצה, הוא לא יעשה את העבודה לבד. הוא לא יעשה את העבודה לבד. ישנם אנשים, במקרה פגשתי אחד כזה היום. הוא בא אליי, אומר לי, הרב, אני צריך אותך, והוא מפציץ אותי. על צרות, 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 צרות. כשאני מנסה לדבר, הוא גם לא נותן לי לדבר. כי נוח לו להישאר במסכנות שלו. הוא חיפש שאני אגיד, וואו, כמה אתה מסכן. אוקיי, בוא נתפלל עליך. אולי גם אני אהיה מסכן ונשנה ביחד ונבכה. זה מה שהוא רצה, אני לא יודע מה הוא רצה. הוא לא נתן לי לדבר. הקדוש ברוך הוא איתכם, אחים יקרים שלי, בכל שלב בחיים, והוא מרים אותך בשנייה. אף פעם אל תאבדו את האמונה הזו. את זה אף אחד לא יכול לקחת לך. אנשים יורידו לך את זה, תברח מהם. מה? התגרשת או חס ושלום נפלת, סגרת את העסק, לקחו אותך לפה, יש לך בית משפט, שופטים יאכלו אותך, כל אחד ואחד בחבילה שלו, יש תמיד החכמים האלה שלי, אתה יודע, הם לא מבינים כלום מהחיים שלהם, אבל תמיד משחקים אותם, מבינים בהכל, והם יגידו לך כמה אתה מסכן וכמה אתה אומלל וכמה אתה הולך לרדת. באותו רגע תצא משם ותדע דבר אחד, שהקדוש ברוך הוא עכשיו בצער גדול שהבן שלו שכח אותו. לעשות לך דברים הוא כן יכול. להרים אותך, לתת לך את האישה שלך, לתת לך את הבריאות שלך. ואני אומר את זה לכל אלו שיש להם את החרדות והדיכאון והקשיים, כל אחד והקושי שלו. לרפות אותך בורא עולם יכול, לתת לך אמונה הוא לא יכול. הקדוש ברוך הוא לא ישפוך עליך אמונה, נשמה. אתם יודעים למה? כי זה התפקיד שלנו, בשביל זה באנו לעולם. אם הוא ייתן לנו גם אמונה, אז מה יש לנו בעולם לעשות? בן אדם אומר, ריבונו של עולם, תחזיר אותי בתשובה. אומר לך, הקדוש ברוך הוא, את זה העבודה שלך. תחזור, תן לי פתח. פתח לי פתח, אני אפתח לך הרבה יותר, רק תראה לי את הפתח. תפתח את האוזניים, תקשיב, תרצה להשתנות. בן אדם בא ואומר לי, אני לא מוצא בחורה, אני אומר לו, אתה פיקי, אתה בררן, אתה יותר מדי רוצה יופי, אתה יותר מדי רוצה דברים מסוימים. אומר, כן, אבל לא נמשך לבחורה אחרת, אתה לא נמשך כי אתה לא רוצה. אתה רוצה, מה, מודל, אתה רוצה דוגמנית? אומר לך, הקדוש ברוך הוא, אני לא אתן לך כי זה לא טוב לך. אז מה עושים? מה עושים? אומר לך, הקדוש ברוך הוא, אני אתן לך, אתה תפתח לי פתח, אבל. תפתח לי פתח. אל תגיד, אני לא יכול. תתחיל לשנות את עצמך. תתחיל להפנים ולהבין שבורא עולם מעביר לך מסר.